טוב, אז מה קורה חברים? כאן אופק ודניאל. היי. אנחנו פתחנו ערוץ חדש בשם דו פוקימון, כלומר זוג הפוקימון, ואנחנו היום עושים ריידים על דארקריי. כן. טוב, תירשמו לערוץ, תיתנו לייק ותמשיכו לצפות. ואני נכנס לרייד, אני אבחר פוקימונים, ובינתיים אני אגיד לכם משהו די חשוב. חברים, אנחנו בעצם נעשה כל סרטון נעשה מטלפון אחר. בינתיים את הסרטון הזה נעשה מהטלפון שלי. סרטון הבא נעשה מהטלפון שלי. של דניאל. כל שורט יהיה ממי שמוצא שייני או מה שנעשה. נגיד נעשה סרטון דיילי אייסנס. כל שבוע אנחנו נעלה סרטון של שעת אייסנס. הסרטון הוא לא יהיה שעה, אבל הוא יהיה... זה יהיו סרטונים של בערך 20 דקות. אם אתם אוהבים פוקימון, תירשמו לערוץ. אני בינתיים איזה מגה לגרדבויר. מי שלא יודע, לי יש אקסרניס שייני וגזלורד שייני, לדניאל יש אנטי שייני, ריקוזה שייני מהרייד הראשון, ועוד דברים. יש לנו המון דברים טובים שתיחשפו אליהם במהלך המשחק, במהלך הסרטונים, במהלך הערוץ. כן, דניאל, אתה רוצה לומר משהו בנוגע לרייד? או סתם בנוגע לערוץ? לא. דרך אגב חברים, לי כבר היה ערוץ מגה רובי, מי שמכיר. היה לי ערוץ די טוב, הוא נמחק, עדיין אנחנו לא מבינים למה. וזה, כמובן התחלנו את הרייד, אנחנו בינתיים נלחמים נגד דארקריי. אנחנו 5 אנשים מרייד פארטי. מי שלא מכיר את התוכנה, כדאי לכם להוריד אותה. זה בעצם תוכנה כזאת שאתה נכנס, אתה מזמין אנשים מחו"ל לריידים, ואתה גם יכול להיכנס לריידים. זה ממש מגניב. כן, אז עכשיו אנחנו נעשה את הרייד. זה לא בהילוך איטי, זה לא בהילוך מהיר, כי הייתה איזושהי בעיה בתוכנת עריכה. הנה, זה המגרדבויר על ההמון CP שלי. מישהו אומר שאנחנו לא טובים בפוקימון גו, זה בגלל שאתם יש שתי סיבות אפשריות. או שאתם פשוט יותר טובים מאיתנו, שיכול להיות, אני ודניאל לא טובים מדי. כן. והסיבה השנייה זה כי אתם רואים אנשים ביוטיוב. אז כן, גם אני רואה המון אנשים ביוטיוב. מי שלא מכיר את סתווית, אני ודניאל צופים בה המון. ועוד כמה אנשים מטורפים מחול. כן, בהמון ערוצים מחול אנחנו טובים. אז אנחנו לא כל כך טובים בניגוד אליהם, אבל אנחנו כן טובים יחסית לרמה שלנו. יש לנו גם עוד חברים שיצטרפו לסרטונים בהמשך. כן, אז בינתיים תירשמו לערוץ, בזמן הרייד, אם אין לכם כוח לצפות, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, תלחצו על הלייק. אני אשמח אם תפרגנו בלייק, בסאב, כי הסרטון הזה משקענו בו מאוד. כן. ניסינו המון זמן לשכנע את אמא שלי שתיקח אותנו. הסרטון עוד, הוא ימשיך. אנחנו אחר כך נלך לרייד על מגה בנט, שיהיה באזור שלנו. לא בטוח שנצליח לעשות אותו, כי אמא שלי לא אמרה לנו כמה זמן אנחנו יכולים להיות. אז כן, לא בטוח שנוכל. אתה רוצה לומר משהו? אתה לא מדבר. עזבו את זה שאמא שלנו לא הרשה, היינו צריכים הרבה זמן לנסות לשכנע אותה שתיקח אותנו. גם אנחנו נותנים פה הרבה מהלב וממש משקיעים. כן, זה סרטונים מאוד מושקעים. אז פה עכשיו אני זה. גם אם זה נראה לכם לא כזה מושקע, אנחנו רק ילדים בני בסביבות 10. אני בן 13. בסדר. זו הסיבה שפתחנו ערוץ, אי אפשר מתחת לגיל 13. ודרך אגב חברים, אם זה נראה לכם מה מושקע, זה מאוד מושקע. לקח לנו למצוא את תוכנת עריכה נורמלית כדי לערוך את הסרטון הזה, רק לקח לנו בערך שעה, שעתיים. אז כן, זה לא נראה הרבה זמן, אבל זה בהחלט לוקח הרבה זמן. כן, זה לוקח זמן בסך הכל לעשות סרטונים. מי שיוטיובר מתחיל יודע. כמעט דקה לפני, הנה המגה גנגר זה שלי, וזה כמה דקות לפני זה שוב פעם דארקריי, זה הרייד, החליט לעשות לי מסך לבן כשמת לי דק. כן, זה פשוט קרס לו באמצע. אז הנה עכשיו אם אתם רואים, זה נותן לנו לקחת את הדברים. דניאל עוד לא תפס, הוא יצא מהפוקימון גו ונכנס מחדש. וכמובן שאני שידפן לסטרייק כי אני גבר. הנה, זה נתן לי 13 פוקלורים. וחברים, מי שלא יודע, דארקריי הוא ממש כל התפיסה. לא יצא לי שייני, זה ממש מבאס.
בסדר, זה הרייד הראשון. כן, הרייד הראשון שלי. אז זה היה הרייד השני שלי, יצא לי על 2100 ומשהו סיפי, אחלה אייזי. גם הסיפי יצא די טוב. כן. הנה, אז אחת. ברח, כמובן. האם אני די בטוח שאני אתפוס אותו. אני בטוח שאני אתפוס אותו, אני לא יודע באיזה ניסיון. הדרך כלל חברים, בדרך לרייד תפסתי הנטר על 1700 ואני זורק כל כך קרוב לאקסלנט. אז כן, יצא לי הנטר על 1700. שתי סיבובים. עכשיו הוא נתפס, נכון? עכשיו אתה נתפס לי. נכון דארקריי? ועכשיו אני תופס, נכון? אני מניח שאני תופס. תפסתי, אני 100% תופס. 1, 2, 3. תגיד את זה חברים, בצער רב נודע לנו שאמא שלי לא נגמר הרייד ואנחנו לא יכולים להמשיך לעשות את הרייד, אז לא עשינו אותו, אבל נעשה אותו פעם הבאה. תעקבו למטה, זה הסרטון הראשון שלנו. אנחנו נעשה מלא סרטונים בימי קהילה, נעשה לייבים כמובן, תלחצו על הפעמון כדי שתדעו מתי יש. כל יום קהילה תיכנסו כמובן. אנחנו גם נשים את הקודים שלנו כדי שתציעו לנו חברות בלי שום סיבה. כן, טוב, תעקבו. חברים, הסרטון נגמר, אבל שאר הסרטונים ממש לא. הערוץ הולך להמשיך לפעול, פתחנו אותו היום וכבר ביום הראשון העלינו סרטון. זה די הזיה. כן. כן, אז כמובן אל תשכחו לעקוב, זה מאוד יעזור לנו. אז אל תשכחו לעקוב, כן, אמרתי את זה כבר 400 פעם. תעקבו, נכון דניאל? מאוד חשוב. נכון. כן. כן, אנחנו יודעים איפה אתם גרים. תתנו לייק, תפעילו את הפעמון ואל תדווחו עליי להורים שלכם. כן, כבר נסגר לי ערוץ אחד. ביי.